שמים על המזוזות, על המשקוף, וככה השם מדלג על מה? על הבתים של עם ישראל, ועובר רק לבכורות של הגויים. אומר הנועם אלימלך, שאתה מרגיש שקשה לך בעבודת השם, קשה לי לקום בבוקר, קשה לי עכשיו לפרוש ממה, נסגור את הפייסבוק, מה אני עכשיו אעזוב את הטלפון הזה, יש לי שם וואטסאפ, יש לי שם דברים, מה אני עכשיו אתחיל לחיות חיים כאלה, זה קשה לי, אני לא רגיל לזה. אבל הוא אומר שאתה לוקח מן אדם ולקחו מן אדם. אתה לוקח מהאדם שלך, אתה מרגיש שאתה מוסר פה את הנפש, אדם הוא הנפש, קשה לי, אבל אתה אומר בורא עולם אני עושה את זה, כי אני יודע שזה יעשה לך טוב, וכמה אני חייב לך. הוא אומר, קשה לי שבת, קשה לי התפילין, קשה לי השלום בית, קשה לי לשתוק בשעת מריבה. זאת אומרת, קשה לך, קשה לי לא לצאת על בעלי. כל פעם הוא אומר לי אחר כך ואחר כך, הוא לא מבין כלום, כמה אני מדברת איתו, הוא לא קולט. אבל את עובדת על עצמך ושותקת. ואין בעיה, דברי איתו, אבל ביפה, דברי בשפה ברורה ובנעימה. ואז ככה זה כולם כאחד, בסדר? כשמדברים בשפה ברורה ובנעימה, אז זה כולם כאחד. אחרי זה עונים בהמה, אומרים בעירה. וזה נהיה גם קדוש, קדוש, קדוש. אבל אם אחרי זה השפה לא ברורה ולא נעימה, זה לא נהיה פה אחד, זה יכול להיות גם שתיים פתאום, כל אחד הולך לדרכו ואין שום קדוש. וזה הילדים סובלים, ואחר כך אני אראה לו מה זה, אני אתגרש ממנו והוא יתגרש ממני. והילדים בינתיים משלמים, יתומים בחיי האב ובחיי האם, או שהם רואים את המריבות כל היום בבית, ואז הם עוד יותר גרועים, פציעות לנפש, לגוף, לנשמה. אבל אם אדם עובד על עצמו, אומר קשה לי, ואני יודע שזה עושה נחת לבורא עולם. הברד ירד עם אש בפנים, אתם יודעים למה? איך יכול להיות שברד יורד עם אש? לעשות רצות קונם, אומר רש"י, יעשו שלום ביניהם. קשה, לא מסתדרים. אבל אני יודע, זה עושה לי את הרצון של השם, השם אוהב את השלום. אז אני אעשה את זה גם שזה קשה לי, אני אתאפק. גם שזה נכון, אני אלך, אלמד את זה, אני אנסה. אבל אני יודע שמה? שאני אעשה את רצון השם. לכן הוא אומר, שימו לב, אז שאתה לוקח מאדם, אתה לוקח ממה שקשה לך. אז מה קורה? ונתנו על שתי המזוזות. אז זה שאתה לוקח מאדם, זה גורם לשים את זה על המזוזות. מה זה מזוזות? זה אותיות זז מוות, זה מוזיז את המוות. אם היה חס ושלום גזירה קשה על הבן אדם, והוא הלך עכשיו ועשה משהו לכבוד בורא עולם, אמר אני מתחזק, אני מתקרב אליך, זה היה לי קשה מאוד. אבל מה? זה מוזיז את המוות, הוא אומר, ועל המשקוף. מה זה משקוף? על ידי זה ישגיח וישקיף. אין הקדוש ברוך הוא בעיניו פקיחה. על ידי זה ישקיף וישגיח הקדוש ברוך הוא עליו בעיניו פקיחה. הוא אומר, על ידי זה השם מה יעשה? משקיף עליך כל הזמן, 24/7. הוא אומר, מה שאתה צריך אני נותן לך. מה אתה צריך פרנסה? אני אתן לך פרנסה. אתה צריך בריאות? אני אתן לך בריאות. מה אתה צריך? זיווג? אני אתן לך זיווג. רק תן קצת משהו, תראה מה זה שאדם נותן לכבוד בורא עולם. אומר הרבנו בחיי, שימו לב, על הפסוק יראת השם היא אוצרו. אומר, מה זה יראת השם היא אוצרו? יש לקדוש ברוך הוא בשמיים כספות. אברך, מה שם בכספת, אתם יודעים? מה שם? אולי 500 שקל, 1,500 שקל, להחזיר לגמח. שאשתו לא תיקח לו את זה. היא לא תקלוט את העניינים, שם את זה בכספת שמה, ושם את זה, שאומר את זה עד לגמח הבא. לקח מהגמח, אחרי זה הוא לקח מהגמח הזה, לגמח ההוא, ואז הוא אומר כבר לגמחים, תסתדרו ביניכם, תחזיר אתה לו. פעם היה איזה אחד אברך לפני שהוא נפטר. אמרו לו, מה תעשי עם כל ההלוואות? כאילו, הוא לקח את הגמח מפה, גמח מפה. אמר, פשוט אני אגיד לכולם שבמקום שאני אקח ממנו, יחזיר לו, הוא גם ממנו יחזיר לו, מהגמח הזה לגמח הזה. אני אגיד לו כבר שאוטומטית יעשו את זה. הוא ייקח מהגמח הזה לגמח הזה. סתם, לא, אברך, השם נותן לו שפע והצלחה והכל. השם ייתן לו, לא ראיתי צדיק נעזב, וזרעו יבקש לכם. כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, מים במשורה שתשתה, אבל אחר כך השם כבר מפנק. בהתחלה זה קשה, התחלות קשות. אבל אחר כך השם שולח, השם דואג, לא בעיה, מתוך החושך באור. לכן הוא אומר, הרבנו בחיי יראת השם היא אוצרו, באוצר של אברך יש לך 100, 200 שקל, 500 שקל. מישהו שהוא קצת יותר גדול, יותר עשיר, יש לו 50,000 דולר. מישהו כבר שהוא איש עסקים גדול, שהוא איזה שר בממשלה, אני יודע מה, איזה ראש ממשלה, יש לו אולי איזה כמה מיליונים, אבל מה יש למלך בתוך הכספת? אתם יודעים מה יש למלך? וואי. קודם כל הכספת מזהב. בפנים איזה אבנים טובות, איזה מרגליות, מה זה דולרים, זה שטויות. כל יעלום שווה מיליארדים. כל יעלום שווה מיליארדים.
הוא אומר, תשים לב, אומר הרבנו בחיי אצל הקדוש ברוך הוא, שזה לא מלך בשר ודם, זה מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, זה כל העולם שלו, כל הכספות שלו, הכל שלו. אתה יודע מה יש לו בכספת? אוצרו, יראת השם היא אוצרו, יראת שמיים. כשיש לבן אדם יראת שמיים, זה נמצא איפה? בתוך הכספת של הקדוש ברוך הוא, זה הדבר הכי גבוה שיש. שאתה מתחזק ביראת שמיים, אתה מתחזק במצוות, מתחזק בתורה, מתחזק לכבוד השם. תדע לך, עכשיו אתה נכנס לתוך הכספת, אתה לוקח מהכספת של השם אליך. אתה יודע מה זה להיות בכספת של השם? מה שאתה רוצה מתגשם, הכל הולך. הכל הולך. שימו לב, אומר הכלי יקר על הפסוק, יפתח לך השם את אוצרו הטוב. הוא אומר, מה זה יפתח לך השם את אוצרו הטוב? הוא אומר, מה שיש להשם מהיראת שמיים שלך שהוא שם בכספת שלו, יפתח לך את אוצרו הטוב. הוא אומר, יבוא היום שתצטרך בריאות, יבוא היום שאתה צריך זיווג, יבוא היום שאתה צריך פרנסה, יבוא היום שאתה צריך ככה איזה שלום בית עם האישה, איזה לחתן את הילדים שלך, לשחק עם הנכדים שלך, אתה רוצה כולם שיהיה להם בריאים, דורות ישרים ומבורכים. השם פותח את הכספת, מתחיל להוציא לך, לתת לך. יפתח לך השם את אוצרו הטוב, את אוצר מה? את האוצר שיש לו שם ביראת שמיים שנתת. הוא פותח את זה לך בשבילך. אותך הוא מתחיל לפנק בזה, זה נמצא בכספת, שמור לך, השם לא מסיר, הוא לא שוכח שכר אף בריאה. הכלבים בפרשה, הכלבים, כתוב שמה הם עשו? לא יחרץ כלב לשונו. מה היה שם? עם ישראל יצאו ממצרים, הם היו בשקט, לא להפחיד אותם. יש ילדים קטנים, פתאום הכלבים נופחים עליהם, מסכנים, מפחדים. אחרי זה מסוכן מאוד, אם יש כלבים, לא להוריד אותם במעליות, בזמן שילדים יוצאים, אתה יודע, בבוקר וזה, למה ילד מפחד, זה אוי ובוי. איך תפקש ממנו סליחה, גם ילד לא יודע למחול. איך תגיד לו אחרי זה, הפחדת אותו, מה עשית? לכן יש לך כלב, שתדל בזמן שהשכנים לא יוצאים, לא יודע, אתה יודע, 8 יוצאים הילדים כולם לגנים, זה, לך ב9, תוציא אותו. ב10, או לפני 8, ב7, 6, לא כדאי להפחיד. ותמיד עם הרצועה, שלא יפחדו. אתה רואה ילדים קטנים, תגיד לו, הלו, בואו נלך סיבוב אחר לשם. תגיד להם, לא לפחד ילדים, אל תדאגו, אני פה. יש כאלה משחררים את הכלב, הוא נראה כמו איזה חמור, אתה מבין, כמו איזה אריה. אל תפחד, הוא לא נושך. אל תפחד, הוא לא נושך, הוא לא נושך. איזה לא נושך? הוא עוד שנייה בולע אותי, הוא לא נושך, הוא בולע. מה לא נושך? כן, אבל להיזהר זה מסוכן מאוד. למה אחרי זה אתה לא יודע גם מי לבקש סליחה. בן אדם לחברו זה הכי מסוכן. בן אדם למקום, לא משנה מה עשית. חטאתי, אביתי, פשעתי, מצטער, מתחרט, עוזב את החטא, קבלה לעתיד, נגמר. בן אדם לחברו זה, איך השם ימחל לך על משהו שלא עשית לו? לכן זה דבר מסוכן. ובדברים האלה אתה גם לא יודע, מילא רבת עם מישהו, אתה יודע, רבתי איתו, אני יכול לבקש ממנו סליחה. אבל זה אתה לא יודע מי היה, מה היה, איך היה. לכן, אבל שימו לב, הוא מספר, אומר הכלי יקר, יפתח לך השם את אוצרו הטוב ואני הולך לפנק אותך. אז הכלבים האלה, במצרים, איזה אוצר? אתם יודעים מה קרה שם? הם לא נפחו, אומרת התורה, הכלבים עד היום הזה, שימו לב, 3,000 שנה כבר אחרי מיציאת מצרים, הם זכרו שכל בשר שהוא טרפה, יש בהמה שנטרפה, לכלב תשליכון אותו, אל זרוק לפח, תביא לו את הסטייקים שתאכל את זה עד היום. עד היום. אתה יודע מה זה? מה הם עשו? עשו רצון קונם, רק לא רצו להפחיד. אומר רש"י מכאן שהקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר אף בריאה. אם לכלב הוא נותן עד היום הזה מה שכר על זה שלפני 3,000 שנה, זה הסבא של הסבא של הסבא של הסבא שלו שתק. אז שאנחנו חלק ממנו, שאנחנו ככה מצווים, שאנחנו הילדים שלו שהוא כל כך אוהב, אם אנחנו הולכים בדרכיו הוא ייתן לנו כזה שפע שלא נבין. הוא לא ישכח, הוא לא מקפח שכר אף בריאה, מה שתצטרך הוא ייתן לך, רק הוא אומר לך בוא אליי. אבל מה, אני שקרן בורא עולם? מה, אני אשחק אותה? יאללה, נו, עכשיו שובבים אני מתחזק, עכשיו יש מלחמה, אז אני אתחזק לחיילים, ואחרי זה עוד פעם אני אפול. אני רואה, עזוב, לא הולך לי. מה, אני אשחק אותה? שימו לב, אספר לכם סיפור. איזה אדם אחד סיפר, הוא עובד בבנקים, באחד מהבנקים הגדולים בעולם. הבנקים הזה זה לא ללקוחות של הסודנים שמכניסים שקל, מוצאים 1.5 שקל. שם זה בנקים רק לאנשי עסקים גדולים, הכל שם זה במיליונים, עובר ונכנס. נכנס, עובר, יוצא ככה. הוא מספר, יום אחד, הוא היה שם פקיד בבנק הזה. הוא אומר, יום אחד איזה אחד הפקיד, איזה אחד עשיר גדול. שימו לב למספר, $1.3 מיליארד.
בקרוב אצלכם בעזרת השם, תגידו אמן. אמן, ורוחניות וגשמיות. אתם יודעים מה, אתם מכירים את זה? 10 ספרות. 10 ספרות, רבותיי. 1,300,000,000 דולר. אתם יודעים לכמה זמן הוא הפקיד את זה? ליום אחד. אחרי יום הוא הוציא את זה. אמרו לו, תגיד לי, מה כאילו המשחק הזה שאתה מכניס ליום אחד מוציא? הוא אומר, אתה יודע כמה ריבית אני מקבל? הריבית היא קטנה. אבל בגלל שהסכום הוא גדול, שזה כזה כמה מיליארדים ומיליונים, אז ביום הזה רק שהכנסתי, קיבלתי על זה $1,000,000. על היום הזה רק נכנסתי, יוצאתי, יום אחד, $1,000,000. שימו לב, אבל אמרו לו, תשמע, והבנק מה יוצא לו, למה שווה לו להביא לך את זה כזה סכום על דבר כזה על יום אחד? אמר, אתה לא יודע, הבנק נראה לך פרייר. הוא עושה עסקים, לוקח את זה להלוואות, הוא נותן לאנשים, הוא מרוויח על זה הרבה הרבה יותר, אל תדאג. הבנק יודע מה לעשות עם הכסף. ביום הזה שנתת לו את זה, בינתיים יש לו הלוואות, יש לו דברים שהוא משחרר, ואז על זה הוא מרוויח, לוקח מהם ריביות פי כמה וכמה ממה שהוא נותן לך. אז אל תדאג. הוא אמר, תראה מה זה, מפה למדתי לכבוד בורא עולם. לפעמים אתה עושה מה? איזה משהו קטן, אתה אומר, מה אני אעשה את זה רק יום אחד לכבוד בורא עולם? אבל זה אוצר, ואתה נכנס לכספת של הקדוש ברוך הוא, זה מיליארדים. אפילו על יום אחד אתה מקבל עולמות. אתה יודע איזה ריבית אתה מקבל מבורא עולם? ריבית דריבית. אבל יצר הרע אומר לך, לא, הנה יום אחד אתה נופל. אתה רואה? הנה עוד פעם נפלת. הנה, היצר הרע זה שקרן. אבל מה הקדוש ברוך הוא מרוויח? גם הקדוש ברוך הוא מרוויח. למה? הוא רואה שהילד שלו שהוא כל כך אוהב בא אליו. מתקרב אליו, יום אחד, אתה יודע מה זה עושה לו? צריך יותר, בסדר, אבל לפחות יום אחד. לוקח יום אחד בשבוע, אני אומר, היום הזה אני מקדיש אותו להשם. שובבים, עם ישראל, החיילים צריכים אותי. יום אחד אני רוצה לעבוד את השם בשלמות. יום אחד בשבוע אני מחליט, לא יודע, זה יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי. אני קם לתפילות, 3 תפילות במניין. סוגר יום אחד עם השם, יום אחד בשבוע. אתה נכנס לכספת שלו. אחרי זה אתה תראה פתאום, אתה תרצה עוד. אבל תגיד, יום אחד. אתה נכנס, ולקדוש ברוך הוא שווה לשלם על זה שכר? או מה שווה? כמה אמרנו הבנק מרוויח מיום אחד ששמים אצלו? הרבה יותר, אבל הילד שכל כך התגעגעתי אליו חוזר אליי ליום אחד, אתה יודע מה זה? תן חטוף עכשיו שיחזור להורים שלו ליום אחד. חטוף של 100 ימים, לא של לדבר איתך של שנים. של 100 ימים. ההורים יגידו, יאו, הרדי, תן לי אותו רק ליום אחד, אחרי זה שיחזור, אין בעיה. אחרי זה נראה משא ומתן. תן לי לפחות יום אחד להרגיש אותו, לחבק אותו, לתת לו איזה נשיקה, משהו. פעם היה איזה רב אחד שהיו בין עם חבר'ה מתחזקים. של בעיה תשובה, אתה יודע, אבל נערים כאלה, נוער נושר היה מתעסק איתם. ויום אחד, לא עלינו, לא עליכם, הילד שלו הקטן רץ בכביש, בא רכב, דרס אותו, וזהו, גמר לו את החיים. אבא לקח את זה מאוד קשה, היה לו מאוד מאוד קשה, היה מחובר לילד הזה, זה הילד שבא להם אחרי תפילות, אחרי קשיים, וזה היה לו ממש, הוא כמעט נשבר מזה. והוא יושב ככה בשבעה, וקשה לו, אתה יודע, סגור בתוך עצמו כזה, מופנע, ונסה עדיין להקל את זה. שהוא בלי הילד היקר שלו, שהוא כל כך אוהב. ואז באים אליו החבר'ה, באים לנחם אותו החבר'ה המתחזקים שאצלו בשיעור. ואתה יודע, ראו שהוא ככה, וזה לא היה נעים להם לדבר איתו. יושבים, אתה יודע, ככה, לא מדברים, והוא לא מדבר, והוא כזה סדר, כזה מסתכל עליהם ועושה להם זה. אבל בסוף קם אחד, ולחש לו משהו באוזן. פתאום הוא התחיל להיות שמח. התחיל להיות רגוע, התחיל להיות כזה כיף לו. אמרו לו, תגיד לי מה קרה, מה הוא אמר לך? מה הוא אמר לך? הוא אמר להם, הוא אמר לי שהוא יתחיל את השבת הזאת, הוא שומר, לכבוד לעילוי נשמת הבן שלו. כך הוא אמר. אמרו לו, וואי. אמר, נו, אז מה, מזה אתה שמח? כולה שבת אחת הוא ישמור? שבת אחת? ובשבת הבאה מה יהיה? שבת הבאה מה יהיה? הוא אמר להם, אם עכשיו יגידו לי, תיקח את הילד שלך לשבת, ייתנו לו איתו רק שבת אחת. שבת אחת. אני מוכן לשלם את כל מה שיש לי. להיות בחובות כל החיים, רק להיות עם הילד שלי. שבת אחת. תן לי את הילד שבת אחת. אם אני יודע מה זה להרגיש שהילד שלי בא אליי לשבת אחת, אני יודע מה זה.
וברגע שעכשיו הוא אמר לי שהוא יהיה שבת אחת עם אבא שבשמיים, הוא יבוא אליו לשבת, ייתן לו את השבת הזאת, אני יודע כמה נחת רוח זה עושה לו, זה שימח אותי מאוד. זה היה שווה לי את כל השיעורים שמסרתי עד היום. וזה משמח אותי. אם זה קרה בזכות הילד, אז אולי מה אני אעשה? אני יודע שזה כואב וזה קשה, אבל לשמוע שהילד הזה ישוב לאבא שלו, לפחות יום אחד ישמח אותי מאוד. לכן אני בזה, זה שימח. יראת השם מיוצרו. שימו לב, אומרים בעלי המוסר, זה מה שאומר שלמה המלך במשלה על הפסוק, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. אם אתה תחפש את התורה כמו שאתה מחפש כסף, וכמטמונים תחפשנה, אתה תבין שאתה תלך במטמונים של בורא עולם, תבין שזה כספות, קולות של תורה זה עולמות לנצח נצחים. כל אמן יהיה שמי רבה זה גורע גזר דינו של 70 שנה. כל קדוש קדוש קדוש, השם נענה את ראשו ונהנה פה בעולם, ושמח. כל תפילה, כל תהילה, כל חסד שאתה עושה, כל תהילים שאתה קורא, כל משהו שאתה יכול, מזמור אחד בדרך, בין לבין, כך, קריא שיר למעלות להצלחת החיילים, להצלחת ההורים, להצלחת כל עם ישראל, לא משנה, כי יש לך מישהו, תדבר, אל תזלזל אפילו בפרק תהילים, באות של תורה, כל דבר שאתה יכול לעשות על הדרך, כל דבר זה עוצמתי, וככל שתעשה יותר, אתה תראה פתאום, אתה תרצה עוד ועוד. יש קשיים בהתחלה, יהיה לך ניסיונות, אבל ככל שתגבור, אתה תראה פתאום איך הכל מסתדר לך בקלות. לכן, אם אתה תבקש את זה ככסף, אם אתה תבין שזה, הכל זה מטמונים כמו כסף, שזה בכספת של בורא עולם, אז אתה תבין יראת השם. פה אתה פתאום תצליח להבין כמה זה כיף להיות ירא שמיים. לכן, זה מה שחז"ל אומרים, שימו לב, אומרים בעלי המוסר, חז"ל אומרים, שכר מצוות באי עלמא ליקה. אין שכר על המצוות בעולם הזה, למה? כי כל העולם הזה, כתוב בספרים, שיפה קורת רוח, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. קח את כל חיי העולם הזה, כל האנשים, 6,000 שנה, מי הכי עשירים שהיו בעולם, שרק נהנו, רק על ההנאות שלהם. עזוב את הצער שהיה להם, אולי בריאות, אולי מחר זה, אישה, שלום בית, ילדים. מדבר איתך אנשים שרק נהנו, רק את ההנאות תיקח, את ההנאות. את הכסף שלהם, את הרכבים, את הבתי מלון, את כל היחטות, את כל מה שאתה רואה, את הבוכטות, הכל תיקח. חוץ מהשחטות אולי, זה לא צריך לקחת. את זה אל תיקח. אבל קח את כל ההנאות. ותשים אותם, זה לא קורת רוח. אתה יודע מה זה קורת רוח? עברתם פה ליד המאפייה שם, שיוצא, שמים לך את כל הוונטה לבחוץ, שתריח ותיקח את הקורסון, ואת הבורא קרס, תיקח את זה. ואז, תיקח את זה, תיכנס. רק הריח הזה, קורת רוח בעולם הבא, זה כמו כל ההנאות, רק להם אתה מריח מבחוץ את הגן עדן, זה כמו כל ההנאות של כל העולם הזה, תבין 6,000 שנה, אני לא מדבר איתך רק, כל ההנאות שהיו פה ושיהיו פה, ושיש פה, זה לא קורת רוח מה שאתה מריח שם מבחוץ. אז לכן, אתה לא יכול, השם לא יכול להביא לך שכר על המצוות פה בעולם הזה, מה ייתן לך? את כל העולם? זה לא שווה את זה עדיין, גם אם ייתן לך את כל העולם שיש לך, זה לא שווה לשכר מצווה. לכן מה אומרים שכר מצווה? מצווה גוררת, מצווה. מה השם שלם לך על מצווה? שתעשה עוד מצווה. זה התשלום. בסדר? כי אין לך, לא יכול לשלם לו, מה אני מביא לו? עשית מצווה? עשית חסד עם ההורים שלך? פתאום תראה גם השכן שלך פה צריך עזרה להרים את הסכין. בוא תעזור לי רגע. וואלק, תראה מה זה, בדיוק עזרתי לאבא שלי להביא את הקניות, עכשיו אתה בא. איזה בורא עולם, יא ורד. למה? עשית מצווה, מצווה גוררת מצווה. עזרת לאשתך, פתאום תראה, אתה עכשיו עוזר גם לילד, אתה עוזר לזה, אתה פתאום תראה, הכל מסתדר. אז הוא אומר לך, אם כן, אז שכר מצוות בעולם הזה אין. אבל אתה יודע על מי זה? אומרים בעלי המוסר על איזה מצוות זה? רק במצוות תעשה. במצוות שאני צריך לעשות. אבל למה? אבל במצוות לא תעשה, שאני נמנע מלעשות עבירות, שאומר לך, אין נשים, אין זה, אין מרות אסורות, אני לא זה, סוגר, לא מסתכל, בזה שאני מתאמץ, בלא תעשה אתה מקבל את השכר, הוא אומר, בעולם הזה. בעולם הזה מקבלים על זה שכר. ולמה? הוא מסביר את זה. מכיוון שעל מצוות עשה לא נענשים בעולם הזה. מצוות עשה, אדם לא עשה מצווה, היה צריך להניח תפילין, לא עשה את זה, זה מצוות עשה, תניח תפילין, צריך לעשות. שבת נגיד, לא לעשות, לא לחלל שבת, לא להדליק אור, לא, זה לא לעשות, זה לא תעשה. אז במצוות עשה, אדם לא נענש בעולם הזה. אחרי זה בעולם הבא נתחשבן. אבל על מי שלא מניח
נכון, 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 אבל זה בעולם הבא התחשבנו איתו, בעולם הזה עוד לא. אבל במצוות לא תעשה, זה גם על העולם הזה, פה הוא גם מקבל, פתאום הולך המנוע באוטו, פתאום הלך לו שמה, פתאום כואב לו הראש, פתאום זה, מקבל כל מיני זה, אז זה בגלל זה משלמים על זה, אז איפה מקבלים את העונש בעולם הזה? הוא אומר, אבל כשאתה שובר את היצר, מה קורה? בגלל שעכשיו מה לא תעשה זה לשבור את היצר, קשה לי לא לעשות, אני רוצה לעשות ואני שובר את היצר, אני לא עושה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אתה שובר את היצר? אני משלם לך פה בעולם הזה. שימו לב, אומרת הגמרא, לחוף את יצרו. אם אתם יודעים, יש עניין של צער בעלי חיים. אם עכשיו אני רואה שיש חמור אחד שיש עליו מסע ואני צריך לעזור לו לפרוק, או שיש לי מישהו, חמור, שיש עליו, שצריך להעמיס עליו את המסע. למי אני עוזר? לזה שפורק, או לזה שצריך לעזור לו? להעמיס. אומרת הגמרא לזה שפורק. למה? צער בעלי חיים, דאורייתא. כל זמן שעכשיו מה יש עליו? את המסע, מה אתה עושה? אתה מצייר את החמור, מסכן, הוא מצטער, תוריד ממנו, אחרי זה תעזור להוא שיעמיס. אבל קודם כל תוריד ממנו את המסע. אומרת הגמרא, מה הדין? אומר התוספות. אם עכשיו יש מישהו חס ושלום ששונא, שאני שונא אותו, והוא צריך להעמיס, ויש לי מישהו שאני אוהב אותו, והוא צריך לפרוק. שימו לב. תעזור לשונא. הופה, אומר התוספות, תעזור לשונא. למה? לחוף את יצרו עדיף. היצר הרע מה אומר לך, תראה איך משמיים איזה השגחה פרטית. מביא לך טובות הנאה. מביא לך טובות הנאה שאתה עוזר לחבר, שאתה אוהב. בדיוק, לא, אתה עושה את הרצון שלך, למה? אתה אומר משמיים, בורא עולם, סידר שמה? תראה איזה השגחה פרטית, למה? זה סימן שאני צריך לשנוא אותו. תראה איך השם סידר את זה שמה? שדווקא לאוהב שלי צריך לפרוק, והשונא צריך לטעון. כנראה זה משמיים יש חותמת, צריך לשנוא אותו. הנה, גם השם לא רוצה שאני אעזור לך, אתה רואה? אבל השם אומר לך בדיוק הפוך. אני רוצה שתחוף את היצר, שתלמד, תעבור על דאורייתא, צער בעלי חיים דאורייתא, תעבור על דאורייתא, אבל תחוף את היצר שלך, שבור אותו. וזה אתה מקבל את השכר בעולם הזה. לחוף את יצרו עדיף. שימו לב, אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע שאתה שובר את היצר, זה מעל הטבע. כשאתה עושה מעל הטבע, אני אעשה לך דברים מעל הטבע.